הערב בעזרת השם אנחנו הולכים להדליק נר ראשון של חנוכה. לפני שמדליקים את הנר הראשון אנחנו מברכים שלוש ברכות. להדליק נר חנוכה, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. בלילה השני אנחנו נשארים אך ורק עם שתי ברכות. להדליק נר חנוכה ושעשה ניסים לאבותינו. רבותיי, שימו לב. כשהיה בית המקדש קיים, הכהן הגדול היה מדליק בבית המקדש, בביתו של השם, היה מדליק את המנורה, והמנורה הזאת בבית המקדש הייתה מפיצה אור לכל העולם כולו. לצערנו כעת אין לנו בית מקדש, אבל הקדוש ברוך הוא בא להדליק את החנוכיה אצלנו בבית. כתוב בספרים הקדושים שכאשר אדם מדליק את נרות החנוכה אצלו בבית, הוא מושך לעצמו אור גדול, אור אינסוף. אותו אור שהיה מבזבז בבית המקדש, יש בו אותה בחינה בדיוק בהדלקת נרות החנוכה שאנחנו מדליקים אצלנו בבית. יש לנו בסך הכל 8 ימים של חנוכה. אנחנו צריכים לנצל אותם. בזכות הנרות האלה, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישפה לכולנו שפע רוחני וגשמי. אמן כן יהי רצון.